כן רואים אותו. אה, שלום, שמי רנה, ובסרטון זה נלמד איך לעשות משפט משווה. בשלב ראשון, אנחנו נכנסים לאתר של הספרייה. מדריכים, מדריכים נושאיים, ומגיעים לעמוד הזה. יש לכם פה סרטון שמסביר איך לחפש במדריכים שבנינו. מה זה המדריכים האלה? אנחנו לקחנו איזשהו נושא, ועשינו לו מילות מפתח וביבליוגרפיה ראשונית כנקודת התחלה. לדוגמה, הנושא שבחרתי הוא תרומת איברים שנמצא תחת נושא כללי יותר של רפואה במשפט. ניכנס למדריך, ואז אנחנו נראה עברית, אנגלית, מונחים בעברית, מונחים באנגלית, לפעמים יש גם חקיקה ופסיקה, אבל לרוב מה שטוב זה כבר איזושהי ביבליוגרפיה ראשונית ומונחים לחיפוש. עכשיו, נושא כמו תרומת איברים, אנחנו יכולים לקחת את זה כנושא צר, תרומת זרע, או כרטיס אדי, אבל אנחנו גם בחיפוש צריכים להתייחס לנושא מהאספקט הרחב שלו. כלומר, כשאנחנו נחפש ספרים, זה לא רק יהיה תרומת איברים, אלא גם רפואה באופן כללי ומשפט. ולפעמים אנחנו גם נצטרך יותר ממדריך אחד. לדוגמה, נרצה לקחת את העניין של תרומת איברים באספקט של מורל, של דת, אז יכול להיות שנצטרך עוד מדריך אחר. אנחנו נשאיר את זה פתוח, כי זה ישמש אותנו אחר כך למושגים. מה שעוד אנחנו רואים כאן זה כבר סרטונים שהכנו, שאתם מוזמנים לצפות בהם כדי להיזכר בחיפושים, במאגרים שונים, וגם אם אני לא אגיד משהו בסרטון זה, יש לי גיבוי באמצעות המדריכים שכבר הכנו. בנוסף, יש פה מילונים. אנחנו מאוד ממליצים לא להשתמש במילונים החיצוניים הרגילים, אלא להשתמש במילונים משפטיים. ובהמשך אנחנו נראה גם איך אנחנו לומדים עוד מונחים באנגלית. מה שעוד יש לנו, אני עדיין בלשונית מדריכים, זה מדריך למשפט משווה. לפני שאנחנו נתחיל, אנחנו צריכים לבחור עם איזה מדינה להשוות. לפעמים אנחנו נרצה להשוות עם יותר ממדינה אחת. אז יש פה מדריך שאומר לכם, אם נגיד לחפש חומר בקנדה, אז כדאי ללכת למאגר שנקרא וסלו. מדוע וסלו ולא לקסיס למשל? כי בקנדה, בווסלו, יש יותר כתבי עת מאשר בלקסיס קנדה. וזה מאוד מאוד עוזר כנקודת התחלה. אז אנחנו נחזור לאתר שלנו, וניכנס לקטלוג הספרי. נרשם. נעבור למסך עברית, נשמור. אוקיי, אז אני הולכת למדריך שלנו לתרומת איברים, מכיוון שכבר עשינו חיפוש בעברית, אני אתחיל בחיפוש באנגלית. יש לי פה donation of organs, transportation of organs, זה כמובן לא מונחים היחידים שקיימים, אבל כנקודת התחלה, כחיפוש ראשוני. ניקח אחד מהם. ונחזור לקטלוג. עכשיו, גם אם אנחנו עושים באנגלית חיפוש משווה, מומלץ לעשות חיפוש באנגלית גם אם אתם מחפשים חומר על ישראל, כי הרבה נכתב באנגלית על ישראל. אוקיי, אז חיפשנו את המונח שלנו, donation of organs. קיבלנו 150,000 תוצאות. שלב ראשון כדי לצמצם את המספר הזה, הוא לגשת לסוג משאב, ולבחור אחד מסוגי הפריטים. אנחנו יכולים להתחיל מספרים, אנחנו יכולים להתחיל ממאמרים, או אפילו פרקים מספרים.
אבל נתחיל מספרים. מדוע אנחנו לא הולכים ישירות למאגרים לחפש חקיקה ופסיקה? כי הכי נכון זה קודם כל למצוא ספרים ומאמרים, ומהם לקחת דוגמאות לחקיקה ופסיקה. ואם אחר כך תרצו לחפש עוד חקיקה ופסיקה, אז אנחנו נלמד איך לעשות את זה בשלב מאוחר יותר. אוקיי, אז סיננו לפי ספרים. שלב הבא זה לסנן לפי נושא. מה זה בעצם נושא? כל הפריטים מקבלים רשימה של נושאים עליהם הם דנים. זו גם דרך אגב דרך למצוא מונחים באנגלית, כי יכול להיות שהמונח שבחרנו הוא לא הכי מדויק. אז זו דרך גם ללמוד איזה מונח הרבה יותר נכון. עכשיו אנחנו רואים transportation of organs, donation of organs, אז שניהם מתאימים. אנחנו גם יכולים לעשות בשלב הבא את שניהם, חיפוש של שני המונחים האלה יחד. organ transportation. עכשיו, יכול להיות שאנחנו נראה פה המון נושאים שרלוונטיים, אבל מומלץ לקחת כל פעם קבוצה של 2-3, לעבור על התוצאות שנקבל, ואחר כך לקחת עוד קבוצה של נושאים אחרים. הנה, זוכרים שאמרנו שיכול להיות שאנחנו מחפשים, ולרוב אנחנו נחפש נושא באספקט קצת יותר צר, גם זו דרך לראות את האספקטים הצרים יותר, את התת-נושאים, למשל moral and ethical aspects, אם זה הנושא שלנו, תרומת איברים ואתיקה. אנחנו יכולים לבחור גם לא, כי אנחנו בכל זאת מעוניינים בחומר משפטי. נתחיל מסמינים. וכבר קיבלנו 169 תוצאות. הצמצום לפי נושא זמין לנו כל הזמן, אז אנחנו יכולים להמשיך ולצמצם עוד ועוד. מה שעוד זמין לנו כשאנחנו נמצאים בחומר ספרים, זה אזור. האזור אומר לא איפה הספר פורסם, אלא על איזו מדינה הוא מדבר. לדוגמה, אנחנו בוחרים לעשות השוואה עם ארצות הברית. קיבלנו 15 תוצאות. עכשיו, שימו לב, התוצאות הראשוניות לא כל כך עדכניות, ואם אנחנו לא עושים חומר היסטוריה, אנחנו רוצים חומר עדכני, אז משהו בחיפוש שלנו פחות עבד אולי. ואז מה אנחנו יכולים לעשות? אז אנחנו יכולים לצמצם איזה שהם נושאים, יכול להיות שצמצמנו יותר מדי. נוריד לו. אולי organ transplantation, נשאיר רק את הנושאים האחרים. לא, כל הנושאים האלה נמצאים. אז ראינו ספר מ-2022, אז ניגש אליו. גם אם אתם רואים פריט שהוא רלוונטי לכם לפי כותר, לא להסתפק רק שיש לו גישה מקוונת וישר ללחוץ, או זמין על המדף ישר לרוץ ולקחת. לא. מומלץ בכל פעם להיכנס לפריט עצמו, ולראות את הנושאים עליהם הוא מדבר, וזו גם דרך ללמוד מונחים באנגלית, לראות תוכן עניינים, תקציר, וכך אתם תדעו אם באמת הספר הזה הוא מתאים לכם או לא. גם עם לחיצת כפתור זה מאוד מאוד פשוט. אוקיי, אמרנו שאנחנו רוצים עכשיו לראות מאמרים, ואחר כך נעשה שני המונחים יחד. אז אני אעשה איפוס מסומנים. בואו נראה מה אנחנו נקבל ממאמרים. עכשיו, תסתכלו, יש לנו פה כל מיני סוגי מאמרים. מה שמעניין אותנו זה מאמרים. וכשבוחרים במאמרים, אנחנו גם חייבים ללחוץ על כתבי עת שפיטים. מה זה כתבי עת שפיטים? זה אומר שמאמרים לפני שהם מתפרסמים, עוברים ועדה של מומחים שדנים על המאמר, ורק כשהם מאשרים, המאמר יוצא לפרסום. וזה נחשב למאמר מחקרי, וזה מה שמעניין אותנו. אז גם פה אנחנו ניגש לנושא,
נבחר כמה נושאים רלוונטיים. אם אנחנו רואים שאנחנו מקבלים תוצאות לא רלוונטיות ולא מצליחים לצמצם, כי שימו לב, כי האזור כבר לא נמצא לנו, האזור תקף רק כשמדובר בספרים, אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה לעבור לחיפוש מתקדם. אז כבר יש לנו donation of organs, ואז אנחנו יכולים להחליט האם אנחנו רוצים את הביטוי transplantation יחד עם donation of organs, או אנחנו רוצים את זה או זה או זה, ואז זה מרחיב לנו את החיפוש, או אולי אנחנו לא רוצים איזשהו ביטוי בכלל, כי הוא לא רלוונטי לנו. אז נעשה גם וגם. עכשיו, בנוסף, אנחנו רואים organ donation, donation of organs, אז אולי שווה לי לשים את זה ככותר. עכשיו, אם אני לא יודעת אם זה transplantation, transplant, אז מה שאני יכולה לעשות, זה את הדבר הבא. אני יכולה לקחת את הבסיס של המילה, ולשים כוכבית. וכך הוא ייתן לנו כל מיני וריאציות שיש למילה, שזה סמיכות, שזה יחיד רבים, הטיות, כל מה שיכול להיות עם השורש הזה. אוקיי, קיבלנו תוצאות. שוב, אנחנו צריכים לעשות את כל הסינונים שלנו מחדש, כי ברגע שאנחנו עושים חיפוש חדש, הוא מבטל את כל הסינונים שהיו לנו קודם. אז נבחר ספרים, או מאמרים, או פרקים מספרים, מה שנוח. נושאים. גם אם שמנו את המילים האלה בדיוק, אנחנו עדיין חייבים לסמן אותם כנושא. מדוע? כי כשאנחנו מכניסים פרטים על פריט מסוים, אנחנו מכניסים את זה בכל מיני שדות. ואנחנו נגיד את donation of organs ושמנו רק בכותר. אז אנחנו רוצים את transplant לראות בכל השדות הקיימים. תכף נראה את אותם שדות. ועכשיו אני עושה אזור. כבר יש ארצות הברית. אז יש לנו 23 תוצאות. אז בבקשה, ישנו organ donation and transplantation. אז זה נראה ספר שהוא טוב לנו, אז נפתח אותו. אז כמו שאמרנו, השדות שאנחנו חייבים להתייחס אליהם זה הנושאים. במקרה ויש תקציר ותוכן עניינים, זה מאוד מאוד עוזר לעשות היכרות עם הפריט, ואלה השדות שאנחנו כספרנים ממלאים. שימו לב, כשאתם עושים חיפוש, מאוד חשוב לעשות אותו באנגלית, כי יש פריטים שאין להם עברית, ולכן אם אתם תחפשו אותם בעברית, הוא לא ייתן לכם את הפריטים האלה. ואז אתם מסתכלים האם זה רלוונטי. זה בכלל liver, כאילו אם אתם רוצים לעשות חיפוש על תרומה של כבד או כליה, אז אתם יכולים להכניס את זה כמילת מפתח, אבל זה לא טוב לי, כי אני צריכה משהו משפטי. אז מה שאני יכולה לעשות זה לחזור לחיפוש שלנו, להוסיף עוד שורה, ולעשות נגיד לא. לא מומלץ יותר משניים שלושה מונחים, כי יכול להיות שנצמצם יותר מדי, וזה לא יעזור לנו. אוקיי, שוב, זוכרים? זה ביטל את הסינונים הקודמים. כבר ישנו 14 ספרים, במקום 50 שהיו לנו קודם. הנה, מי שרוצה לעשות למשל דת ותרומת איברים, אז יש לו את זה למשל. אוקיי, בבקשה. The impact of presumed consent legislation on cadaveric organ donation. אוקיי, אנחנו כבר מתקרבים לספרות משפטית, וזה עוד לפני שאנחנו עשינו נושא, law and legislation. אז אנחנו עכשיו לא צריכים אפילו לעבור על 14 פריטים, אלא רק על 3. אוקיי, נגיד הספר הזה טוב לנו, אנחנו לא רוצים סין, אנחנו רוצים משהו כללי. שוב, מסתכלים על הנושאים, ואם יש לנו תקציר או תוכן עניינים. עכשיו, אנחנו כבר רואים שהספר הזה כנראה ידבר על השתלת כליה
באנגליה. עכשיו, גם אם לא מצאנו ספר הכי מעודכן שאפשר, אבל ספר אפילו מ-2009 ומוזכר לו חוק, אז אנחנו נוכל לקחת את החוק ואחר כך להריץ ולראות את החקיקה המעודכנת שלו, וכשנעשה חיפוש על ספרים אז נראה מאמרים יותר עדכניים. אז אם מצאתם משהו שהוא לא ב5 שנים האחרונות על הרבה יותר, לא בהכרח חייבים לפסול את זה. אוקיי, אז ככה עשינו את החיפוש בקטלוג. אנחנו חוזרים לאתר הספרייה. אז חיפשנו בקטלוג, ראינו ספרים ומאמרים, ועכשיו אנחנו הולכים למאגרים שימושיים. מה אנחנו רואים כאן? במאגרים שימושיים אנחנו אספנו רשימה מצומצמת של מאגרים שאיתם אנחנו לרוב עובדים. אבל חוץ מה8 פריטים שאתם רואים כאן, אם נלחץ על הקישור, ישנו מעל 60 מאגרים בטוטל בתחום משפטים. אנחנו גם נלך שמאלה לאתרים מומלצים. יש אתרים טובים שבהם אתם יכולים למצוא חקיקה, פסיקה וספרות, ואלה אתרים חינמים. זה יכול להיות מועיל אם במקרה המאגרים שלנו מסיבה כזו או אחרת לא עובדים, אז אתם יכולים להיעזר באתרים האלה, למשל קורנל Legal Information Institute, ג'וסטיה, שזה מציאת פסיקה. אתם יכולים להשתמש ב-Congressional Research Reports, שזה כמו דוחות של מרכז המחקר והמידע של הכנסת. יש לכם את זה גם כמה מדינות. ואתרים כלליים. עכשיו, אני אנצל את ההזדמנות ואני אראה לכם שישנו מדריכים, שכל מה שאני אגיד מגובה במדריכים או יגובה במדריכים, איך לחפש ספרים, אנציקלופדיות, מילונים, כל זה אנחנו נראה, אבל תרדו שיש גם מדריכים שתוכלו לעקוב אחריהם. אוקיי, אז אנחנו מתחילים מ-Legal Check, זאת התחנה השנייה שלנו. יש לכם סרטון מפורט על איך לחפש ב-Legal Check. אז אנחנו נעבור על העקרונות. Legal Track זה מאגר של חיפוש מאמרים. מה שטוב במאגר הזה, ולכן אנחנו מתחילים איתו כתחנה שנייה, זה שיש לו כתבי עת מכל העולם, והחומרים הם באנגלית. אז אנחנו יכולים ללכת ל-Advanced Search. היה לנו Donation of Organs, או שאנחנו יכולים לראות איך זה מופיע במאגר. הנה, Organ Donation, Transplantation, Organ and Tissue Donation, נבחר את זה. אם אנחנו מחפשים ישראל, אז אנחנו יכולים מראש להכניס את זה כמילת מפתח. גם פה אנחנו יכולים להחליט אם אנחנו רוצים את זה בשדה מסוים כמו אבסטרקט, כמו כותר של המאמר, ונלחץ על search. מאוד חשוב להוריד את הפול טקסט, כי יכול להיות שאם אין במאגר הזה את המאמר, אז יש לנו מאגרים אחרים שבהם אנחנו נחפש. אוקיי, אז הנה יש לנו פה מאמר ב-2011, Organ Conscription, כלומר איפשהו במאמר הזה ובמאמר השני, יש לנו ישראל. ניקח את הראשון. שימו לב לנושאים, וכבר אנחנו רואים שיש לנו חוק, National Organ Transplant Act, חוק מארצות הברית. אנחנו גם רואים שזה מתעסק בארצות הברית, אבל איכשהו פה יש ישראל, בואו נראה, נעשה קונטרול F. ישראל, ונראה שישראל מופיעה 8 פעמים. אז שווה לנו לבדוק, אולי המאמר הזה כן רלוונטי לנו, למרות שהוא ברובו מתייחס לארצות הברית. אבל אולי יש התייחסות. מספקת גם לישראל. אוקיי, אז לכאורה יש לנו את המאמר, full text, אפילו נוכל לבקש הקראה, ואפילו תרגום, גוגל טרנסלייט. אבל למה אנחנו לא נסתפק במה שאנחנו רואים כאן? אלא נלך על find it Ruchi. ונחפש את המאמר הזה
בתקווה שהוא מופיע במאגר שנקרא Hein Online. למה לנו לעשות את כל הדרך הארוכה הזאת? משלוש סיבות. סיבה אחת, שהאזכור של מאמרים במאגר הזה של Hein Online הוא הכי קרוב ל-100%. כשאנחנו נעתיק את האזכור לוורד, רק צריך להקפיד שישנו רשויות מוקטנות של שם כתב העת. סיבה שנייה, אנחנו יכולים לראות את המאמר כ-PDF, ואז קל לנו לדעת איפה נמצא תחילת עמוד, סוף עמוד, וזה נוח בשביל להזכיר מעמוד מסוים. סיבה שלישית, זה scholar check. scholar check אומר לנו כמה פעמים נכנסו למאמר הזה, מי הזכר אותו וכמה פעמים. עכשיו, לכאורה, מאמר מ-2011. הוא יוזכר רק פעם אחת. מה דעתנו על המאמר הזה? האם הוא מתאים לנו או לא מתאים לנו? כי הוא לא נראה הכי פופולרי. זה יכול להעיד על משהו וזה יכול להיות לא. יכול להיות שזה נושא קצת צר מדי ולכן אין כל כך הרבה שיכולים להזכיר את המאמר הזה. יכול להיות שהוא גם פחות טוב ויש מאמרים יותר טובים ממנו. אז לכן אנחנו יכולים להיעזר במספרים האלה ויכול להיות שזה לא יגיד לנו כלום. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נחזור ל-legal check, results, נצא מהמאמר, ועכשיו נעשה revise search. אז עכשיו אני לא רוצה לחפש על ישראל, אני רוצה לחפש את שני המונחים שלנו, לדוגמה. organ transportation, donation transportation, למרות שכבר עשינו את זה, אז יכול להיות שזה גם מיותר, שזה אותו דבר. אז נמחק, ככה אנחנו בודקים, אנחנו מראש לא יודעים, ומנסים. עושים search. אוקיי, אז במקרה הזה הוא זוכר את מה שהורדנו full text, יש לנו 13 מאמרים, ועכשיו אנחנו ניכנס ל-subjects. אז אנחנו יכולים, אמרנו שזה כתבי עת מכל העולם, אז אנחנו רואים פה קנדה, רואים ארצות הברית, אוסטרליה, אז אנחנו יכולים לבחור. אנחנו בנושאים גם יכולים לראות חקיקה ופסיקה. אם זה איזשהו פסק דין מאוד מאוד מפורסם, הוא יכול גם להופיע כנושא. אוקיי. אז מיצינו את legal check, כבר ישנו מאמרים, ישנו ספרים, אפילו ראינו חוק, ואנחנו ניגשים למאגר הבא. המאגר הבא הוא לקסיס. לקסיס הוא מאגר אמריקאי שכולל בתוכו גם חומר בינלאומי. אבל לרוב אנחנו משתמשים בו בשביל חומר אמריקאי. ואנחנו בוחרים להשתמש בו כי האופציית החיפושים היא מאוד מאוד ענפה. אנחנו באמת יכולים להגיע לרמת פירוט וזיקוק של הפריטים, שכבר חוץ מלקרוא יש לנו הכל. אז אנחנו נתחיל בדיוק באותם מונחים. עכשיו, אני לא יודעת איך יהיה במאגר הזה, זה או זה, אז אני יכולה לעשות גם וגם. נשים את זה בסוגריים, כי אני רוצה את כל זה יחד עם המונח השני שלנו, transportation. השתלה ותרומה, לא בהכרח זה אותו דבר. עכשיו, שימו לב שאני לא מסננת בשלב ראשון לפי איזשהו סוג חומר. ואני לא יודעת מה אני אקבל, ואני גם יכולה לעשות את זה אחר כך. אוקיי, אז אנחנו רואים שמונחים האלה, גם donation of organs וגם transplantation of organs, הצירוף כזה בפסיקה, שזה הברירת מחדל של התוצאות, מניב לנו 0 תוצאות. אבל אנחנו בשלב ראשון באנו לחפש בכלל מאמרים. אחר כך נחפש מתוך המאמרים, נשאף את הפסיקה והחקיקה.
ויש לנו 50, secondary materials, יש לנו 50 פריטים שהם ספרות משנית. אז נלחץ כאן. אנחנו נראה שכל מונח שלנו מסומן בצבע. ככל שיש לנו יותר צבעים, כך הפריט מתאים לנו יותר. עכשיו גם שימו לב אם הצבעים נמצאים בתוך הטקסט או בפוטנוט, שזה הערות שוליים. אז זה פחות מתאים לנו. אנחנו גם יכולים לשנות את החיפוש שלנו ולעשות לא donation of organs כיוון, כזה קיים, אלא אנחנו רוצים למשל לעשות את זה באותו משפט, /s, יחד עם חוק. הנה, יש לנו פה חוק. organ transplants. סעיף. אנחנו רוצים לעשות את זה באותו משפט יחד עם החוק. אוקיי, יש לנו מאמר אחד מקרדוזו. עכשיו, כמו שאמרנו, גם כשאנחנו כבר מוצאים פריט רלוונטי, לא להסתפק בתקצירים, חייבים להיכנס, כי יש פה כמה דברים מאוד מאוד טובים שיכולים לסייע לכם. קודם כל, אם יש איזה שהן מילות מפתח רלוונטיות, אתם תוכלו לראות אותם כאן בסרגל מצד שמאל. וגם לבדוק איזה מתוך המילים אתם רוצים שיבליט. בנוסף, אנחנו יכולים לראות על איזה פסקי דין המאמר הזה מתבסס. מי הזכר אותו? זה נקרא shepherds. הניתוח הזה שבהם אנחנו יכולים להגיע לחומרים נוספים, נקרא shepherds, והוא מאוד מאוד מכיר. והנה למשל, נגיד המאמר הזה טוב לנו, אז אנחנו נעתיק את האזכור שלו, ונלך ל-Hein Online כמו שעשינו עם legal track. מדוע שנעשה זאת? כמו שאמרנו, האזכור שם הרבה יותר מדויק מאשר במאגרים אחרים. אז אם אנחנו רוצים להעתיק איפשהו אזכור של מאמרים, אז זה רק מ-Hein Online. נלחץ על הלוגו, ונכניס את האזכור. עכשיו, מכיוון שאנחנו מכניסים אזכור, אז אנחנו חייבים ללחוץ על citation. אם נכניס כותר של מאמר, נלחץ על title. וחפש. הנה המאמר שלנו PDF, וסייט בשביל להזכיר אותו. אוקיי. עכשיו, אנחנו נרצה לחפש את החוק שלנו. בנפרד. אז גם פה אנחנו רואים את ה-shepherds, שאומר מה הם הפסקי דין שמזכירים, ולא רק פסקי דין, ספרי חוק אחרים, מאמרים, כל פריט מסומן בצבע, ואנחנו יכולים לקבל בשעה. בנוסף, כשאנחנו מחפשים חקיקה בלקסיס, אנחנו גם יכולים ללכת ל-compare versions, ולהשוות גרסאות. אנחנו תמיד כברירת מחדל נקבל את הגרסה האחרונה, אבל נגיד אנחנו רוצים לעדכן עם הגרסה של שנת 2000. אין שום בעיה. כך נוכל לראות מה השתנה. בבקשה. שחלק שהיה בשנת 2000 כבר לא קיים בגרסה של 99 וכו'. נחזור לטקסט. מה שעוד אתם יכולים לראות בלקסיס, כאשר אתם נמצאים בחוק מסוים, זה האם אולי במקרה יש איזה שהם סעיפים, pending legislation, שאולי יש איזה שהם סעיפים בחוק,
שאמורים לעבור תיקונים. אז גם פה יש לכם רשימה לזה. נחזור למסך שלנו. אוקיי, אז ראינו קצת כשאנחנו מחפשים מאמרים. ונעשה עוד חיפוש, הכי כללי. אורגן, Transplant, National Organ Transplant Act. אוקיי, יש לנו 44 פסקי דין. עכשיו שימו לב, מה יקרה אם אני אשים את זה בגרשיים? האם אנחנו נקבל את אותו מספר תוצאות? כי אני רואה שהמילים מופיעות יחד. האם זה יהיה אותו מספר תוצאות? לא. אז במקרה הזה גרשיים עזרו לנו. אוקיי, יש לנו פה איזשהו חוק מ-2024, ופה, כשאנחנו מדברים על פסיקה, סליחה, אמרתי חוק, סליחה, פסק דין, כשאנחנו מדברים על פסיקה, אז יש לנו את המסננים הבאים שיכולים לעזור לנו. קודם כל, קורט. יש לנו פדרלי ויש לנו סרקיט. מה זה סרקיט? ניגש למדריך שעוד מעט אתם יושלם ויהיה זמין לכם, על חיפוש פסיקה בלקסס. אוקיי, סרקיט זה בעצם אזורי שיפוט פדרליים, ויש 12 כאלה, אתם רואים 11, כי אחד מהם הוא בנפרד, זה DC קולומביה, הוא מופיע בנפרד. עכשיו, כל אזור שיפוט כזה כולל כמה מדינות. כלומר, כל 50 המדינות מסודרות לפי האזורים, אתם יכולים לראות פה לפי צבעים. כן, זו המסך שלנו. אז זה המשמעות של הסרקיט. אז אם אתם מחפשים פסיקה לא פדרלית, אז אתם יכולים לבחור את הסרקיט המתאים לכם. אתם גם יכולים לפי הסטייט לבחור. מה שעוד אנחנו יכולים לעשות זה ללכת לפרקטיס area וטופיקס. אמרנו שמעניין אותנו מהנקודת מבט של health, אז יש לנו healthcare law. אם יש פה משהו רלוונטי, כנושא צר יותר תסמנו, אם לא, אז משהו רחב. עוד משהו שיכול לעזור לנו לסנן את התוצאות, זה ה-keywords. גם פה אנחנו לא נסמן את כל המילים הרלוונטיות, אלא קצת, כמה, ואז מקסימום ניקח עוד. חלק מהמילים אנחנו גם יכולים להכניס בתוך חיפוש בתוצאות. אם יש משהו שפספסנו, או משהו נוסף שאנחנו רוצים להכניס. כאשר אנחנו מסתכלים על התוצאות, שימו לב, לפני שמות הצדדים יש לנו סימונים. ירוק, A, גם משולש צהוב. מה אומרים הסימונים האלה? הסימונים האלה אומרים מה התייחסות של פסקי דין אחרים להלכות שנקבעו בפסק דין שבחרנו. אז אם יש ירוק, זה אומר שפסקי דין אחרים יש התייחסות חיובית להלכות שנקבעו. אם זה צהוב, זה אומר שיש כמה הלכות בתוך פסק דין שבחרנו, שהפסקי דין האחרים לא הסכימו איתם. ואם יש לנו אדום, אז רצוי להימנע מללכת לפסקי דין כאלה, כי הוא אומר שיש הסתייגויות להלכות שנקבעו. אז נגיד נבחר אחד. ירוק. אז אתם יכולים לראות על איזה פסקי דין, פסק דין הזה שלנו שקלהן versus United Network for Organ Sharing, על איזה פסקי דין הוא מתבסס. אתם יכולים גם לקבל רשימה של כל הפסקי דין שמוזכרים בפסק דין הזה. אתם יכולים גם לראות שהוא הוזכר על ידי 71 מקורות אחרים. וכל זה בלחיצת כפתור. אוקיי, עכשיו אנחנו נצא מכאן, back to results. עכשיו אנחנו לא נסתכל על cases, אלא על secondary materials. אנחנו חוזרים למאמרים כלליים.
כדי לראות לוח אפשרות של ציר זמן, אנחנו חייבים ללחוץ על law reviews and journals. מה זה treatises and guides? treatises זה מילה יפה, פשוט להגיד שזה ספר במשפטים, אבל אנחנו לא מחפשים בצורה כזאת ספרים, אנחנו נראה את זה עוד מעט. איך כן. עכשיו, jurisdiction במקרה של חיפוש מאמרים לא רלוונטי, כי יכול להיות שהנושא של תרומת איברים הוא מאוד מאוד מפותח במדינת אורגן, אבל זה לא אומר שאריזונה לא כתבו על אורגן, אז אנחנו לא רוצים לצמצם. אבל לפי מה כן נצמצם? אז טיימליין, כי אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים חומר מעודכן, נגיד 2013. כמובן שנלך לפרקטיס אריה, ואמרנו שמעניין אותנו health. אוקיי. שוב, אם יש תת נושא שאנחנו יודעים שזה, מה התת נושא, אנחנו נבחר אותו ונלך ל-keywords. אם אתם מסתכלים מנקודת מבט של המקבל, הוא מה? patient. אם אתם מסתכלים מנקודת מבט מי שנותן, זה donor. הנה, יש לנו מאמר חדש על printed organ. יכול להיות שאתם רוצים ללכת לביו-פרינטינג, פתאום התחרטתם, או שאתם רוצים לבחור שני אספקטים של נושא מסוים. ושוב, אנחנו מסתכלים איפה הצבעוניות שלנו, איפה היא הכי הרבה. אם היא בפוטנוטס, לא יותר מדי יכול לעזור לנו. עכשיו, רשימה של כל מה שעשינו קודם, end, או באותו משפט, רשימה של כל מה שנקרא אפרטורים בוליאניים, וגם קואורדינטות, אנחנו יכולים למצוא, איפה שמנו אותה? הנה. אז הרשימה הזאת גם תהיה זמינה באתר, כך שלא צריך לזכור איפה זה נמצא, אתם תוכלו למצוא את זה בקלות. וגם אם אנחנו הולכים שנייה לאתר המרכזי של Access, Advanced Search, גם פה אנחנו יכולים למצוא את ההסברים. אוקיי, אז ראינו חקיקה, ראינו פסיקה, ראינו מאמרים. איך אנחנו מחפשים ספרים? אנחנו ניגשים ל-Sources, View all Sources, אנחנו צריכים לחפש מוציא לאור, Publisher, שנקרא מתיו בנדר, וללחוץ על In-Plan. In-Plan זה אומר שיש לנו מנוי לספרים האלה. אם אתם יודעים את שם הספר, תכניסו כאן. אם לא, אתם יכולים פשוט לחפש בכל הכותרים, ב-2000 ומשהו כותרים שיש. אז כשאנחנו חיפשנו, כשאני חיפשתי בחיפוש מקדים, ראיתי שיש לנו Treatise on Healthcare and Law, שזה אומר שזה ספר רחב, כמו Medical Law. אז אם נגיד אני אכניס את האורגנט, או את החוק, או את ה-Donation of Organs, אז אני אוכל לקבל את הפרקים בהם המילים האלה מוזכרות. עכשיו, אתם רואים Donation פה, Organ שם, אנחנו רוצים את זה יחד, אז נעשה עריכה, ונעשה ישר. כבר לא טוב. אוקיי, אז מה אנחנו נעשה? אז אנחנו נבטל את הגרשיים. ונעשה נגיד פה, search for the results. אני לדוגמה רוצה שהמונח הזה יופיע לפחות 5 פעמים באיזשהו פרק. אז אני אעשה את ליסט. 5, ואסגור את זה בסוגריים. עכשיו, כל הפעולות של בתוך משפט, לפחות ככה, כל זה אפשר לעשות גם ב-search for the results וגם בתיבת חיפוש. אוקיי, אז יש לנו 6 מאמרים שה-donation of organs
מוזכר לפחות 5 פעמים. ככה אנחנו יודעים לגשת לפרק הרלוונטי. חוזרים ללקסיס, המסך הראשי. אוקיי, אז ראינו חיפוש אמריקאי. עכשיו, יש לנו גם חיפוש של מדינות אחרות. אחד מהם נמצא כאן, 9 נקודות מצד שמאל, United Kingdom. זה זמין אך ורק במאגר לקסיס, וזה נקרא Halsbury Law of England, שזה פירוש לחקיקה האנגלית. נחזור חזרה לחומר האמריקאי, וניגש לאינטרנשיונל. ופה אנחנו יכולים לבחור מדינה שבה אנחנו מעוניינים. עכשיו, רצוי לבחור מדינה דוברת אנגלית, ולא מדינה כמו צרפת או נורווגיה. מדוע? כי אז יכולה להיות לנו גם נגישות, חוסר נגישות, דרך מאגרים, שבמאגרים אמריקאים יש יותר אפשרות לחומר של מדינות דוברות אנגלית מאשר מדינות אחרות, וגם נגישות של שפה, גם אם יש חומר, לא בהכרח הוא מתורגם לאנגלית. וגם אם אתם קוראים צרפתית לצורך הדוגמה, לא בהכרח מי שיבדוק את העבודה יודע צרפתית, ואנחנו לא יכולים תמיד לסמוך על התרגומים שאנחנו נמצא, אם נמצא. ולכן, אם אפשר, תתמקדו במדינות דוברות אנגלית. אז נגיד United Kingdom, אז אנחנו יכולים לחפש בחלון הכללי, שאז יחפש בכל סוגי החומר, או לבחור סוג חומר מסוים. עכשיו, אנחנו לא נראה את אותו שפרד שראינו בחומר האמריקאי. כלומר, גם אם נלחץ על איזשהו מאמר, הנה הלסברי, אנחנו לא נראה איפה הוא הוזכר, כמה הוא הוזכר, כל זה אנחנו לא נראה, כי זה תקף רק לחומר האמריקאי. אבל עדיין יש לנו את אותם משימות. practice area, search within results, כל זה אנחנו כמובן יכולים לנצל, כדי להגיע לתוצאות טובות יותר. אוקיי, סיימנו עם לקסיס. ואנחנו עוברים למאגר הבא, שזה Westlaw US. למה אנחנו צריכים ללמוד עוד מאגר? אז ככה, מאגר של Westlaw, קודם כל, כשאתם נכנסים פעם ראשונה ל-Westlaw, אז הוא יבקש מכם להירשם, לא רק חלון התחברות, אלא גם רישום. החלון לא הופיע עכשיו, כי אני כבר רשום. למה אנחנו צריכים ללמוד עוד מאגר? מהסיבה שראינו בשקופית של באיזה מאגר כדאי לחפש איזה חומר, שלפעמים פה יש חומר יותר עשיר מאשר במאגר לקסיס. סיבה נוספת, אם יש איזושהי תקלה טכנית באחד המאגרים, אז ישנו אופציה להשתמש במאגר אחר. וגם לפעמים נוחות. פה יש פחות מסננים, פחות משחקים ומורכבויות, אז יכול להיות שזה יותר יתאים מאשר לקסיס, שהוא הרבה יותר מורכב מבחינת החיפושים. העדפה אישית של כל אחד. כשאנחנו נכנסים ל-Westlaw, אנחנו רואים כברירת מחדל International Materials. כדי לעבור לחומר האמריקאי, אנחנו צריכים ללחוץ על הלוג. אז כמו שעשינו בלקסיס, גם פה אנחנו יכולים לעשות כמה חיפושים. הנה, כבר רואים donation of distance organs, הנה כבר אנחנו רואים סעיף חוק, אנחנו יכולים לבחור אותו, אתם רואים, זה מסודר לפי סוגי חומר, או שאנחנו ממשיכים בחיפוש שלנו, נגיד הפעם נעשה לא בתוך אותו משפט, באותה פסקה. נרחיב קצת את החיפוש שלנו. נגיד נבחר את המונח השני,
בואו נראה מה זה ייתן. ייתן, לא ייתן. נראה. לא סיננתי לפי סוג חומר מסוים, ולכן גם כאן, כמו שראינו בלקסיס, אנחנו מקבלים סוגים שונים של חומרים, ואז אנחנו נמשיך ונצמצם בהתאם למה שאנחנו צריכים, כאשר ברירת מחדל, גם פה, כשעושים חיפוש כללי, היא קודם כל cases. אבל למה אנחנו אמרנו שמתחילים ממאמרים וספרים, secondary sources, בתור התחלה. ואולי עשינו רחב מדי, בואו נעשה את זה במרחק של 10 מילים אולי אחד מהשני. בואו נראה אם נקבל תוצאות. קיבלנו. אנחנו אולי בהפרש של 5 מילים אחד מהשני. גם קיבלנו. אז אנחנו יכולים לשחק עם זה. אוקיי, האופציית הסינון, כמו שהבלקסיס לא כל כך מתקיימת פה, החיפוש בתוך צצות מתאפשר רק פעם אחת, בניגוד ללקסיס ששם אנחנו יכולים לעשות את כל מה שעשינו, מניפולציות וכל מיני חיפושים מעבר לפעם אחת. אבל מה שאנחנו צריכים זה סוג טקסט שיכול לעזור לנו, וגם אני אראה לכם עוד משהו שיכול להיות מאוד מאוד רלוונטי. זה 50 States Survey. בסוגיות מסוימות, 50 States Survey, ואתם גם יכולים למצוא את זה, אני אעתיק את זה שנייה לקטלוג שלנו, או אפילו אם תעשו בגוגל, זה אומר שעל נושאים מסוימים שהם לא פדרליים, אלא מדינתיים, למשל החוק של תרומת איברים הוא מדינתי ולא פדרלי, אז ב-50 State Survey אנחנו יכולים לראות רשימה של כל המדינות ומה החוקים ומה הם עשו עם הנושא. אז זה אפילו בגוגל אתם יכולים לעשות, וזה כלי מאוד מאוד שימושי. אוקיי, אז אנחנו נחזור. undo filters. עכשיו, למה jurisdiction פה כן יכול להיות רלוונטי? כי יש פה international. אז אם אנחנו רוצים, לא רוצים international, אז אנחנו צריכים לבחור national. אין פה יותר מדי פירוט לפי states. ואנחנו צריכים publication type, שזה law reviews and journals. שוב, כמו שאמרנו, אין יותר מדי אפשרויות לשחק עם הפילטרים שיש פה. אבל מה שכן יש, שהוא נותן מסמכים רלוונטיים. אוקיי, נגיד יש איזשהו מאמר והוא טוב לנו, ניכנס אליו, גם פה אנחנו נוכל לראות מי הזכר, כמה, אבל זה לא העושר שראינו בלקסיס. אוקיי. אז בכל זאת, למה כדאי לנו להיכנס לווסלו? כי רוב המאמרים שכן יש בווסלו, יש גם בלקסיס, אבל למה בכל זאת להיכנס? משתי סיבות. בנוסף למה שאמרנו לגבי הדוגמה של חומר בינלאומי, שכדאי לחפש לנו ביותר ממאגר אחת, אבל ב-secondary sources, יש לנו שני דברים שנמצאים, שאחד מהם נמצא רק בווסלו, והשני רצו לחפש בווסלו. אחד מהם זה Black Law Dictionary, שזה מילון, שלפעמים במילון אנחנו יכולים גם לראות הפניות לחקיקה ולפסיקה. ויתרון של מילון אונליין, כמובן שהוא מבטל.
אם המונח לא עבד, לא עם גרשיים, אז פשוט תנסו מונח אחר. Transportation of organs. הנה, National Organ Transplant Act זה חוק שחיפשנו, פלקסיס, זה הקיצור שלו, נוטה. אז הנה, יש לנו כבר Egg Donation, אתם יכולים לראות כל מיני הגדרות מילוניות. אוקיי, והדבר הנוסף שיש פה, ב-Westlaw, Secondary Sources, זה אנציקלופדיות שנמצאות jurisprudence ואנציקלופדיאס. האנציקלופדיה של jurisprudence ויש את עוד אנציקלופדיה של סקונדוס, קורפוס ג'וריס סקונדום, שתיהן גם נמצאות בלקסיס, אבל כשעושים חיפוש כאן, יש יותר תוצאות מאשר בלקסיס. אז מה שאפשר לעשות זה נגיד לחפש ערך כאן, ואז לחזור ללקסיס, כי אולי הוא אחר כך ייתן גם רשימת מקורות בהם הערך הזה מוזכר. אתם יכולים לבחור כאן באיזה אנציקלופדיה אתם רוצים לראות את זה. גם בווסלו יש לנו ספרים, secondary sources, texts and treatises, אמרנו שזה שם יפה לספרות משפטית. מה שמאוד מאוד חשוב זה או שאתם יכולים לבחור את הנושא, שזה גם יכול לעזור לצמצם, אבל מאוד חשוב ללחוץ show in plan only. כמו שאמרנו, זה יראה לכם רק את הספרים שיש לנו מנוי. הנה, אתם רואים, על הספר הזה אין לנו מנוי. out of plan. אז מראש רצוי ללחוץ על show in plan only כדי לראות רק ספרים שיש לנו מנוי. הרשימת ספרים לא תחזור על עצמה, כי אנחנו בלקסיס חיפשנו לפי מול מסוים, שנקרא מתיו בנדר. פה זה מולים שונים. אז לכן אם אתם מחפשים ספרים, כדאי לעשות את זה בשני מאגרים. נחזור למסך הראשי, ועכשיו אתם רוצים לחפש חומר בינלאומי, אז אנחנו נלחץ על International Materials, נבחר איזה מדינה אנחנו רוצים לראות, נגיד United Kingdom, וגם פה אתם יכולים לחפש בחלון ראשי שיחפש בכל המקורות, או לבחור סוג מסוים של חומר. עכשיו ספציפית כדי לחפש חומר על אנגליה, נסגור אנחנו יכולים גם לגשת לשני מאגרים שמיועדים לחפש חומר על אנגליה. אחד מהם זה Westlaw UK. אם Westlaw האמריקאי היה פשוט לחיפוש, אז Westlaw UK עוד יותר פשוט לחיפוש. חיפוש רגיל. אני לא מסננת לפי איזשהו סוג של חומר. אז פה אני יכולה לסנן לפי סוג של חומר. שימו לב, כשהוא נותן חקיקה הוא כבר אומר לכם, אני כרגע בחקיקה, והחוק בפועל. בו enforce, כלומר החוק עדכני להיום. אם אנחנו רוצים לראות מאמרים, אז נלך ל-journals. מה שמאוד יעזור, מכיוון שהם גם ככה מצמצמים, מאוד מצומצמים, זה הטופיק ב-jurisdiction. כי אולי אנחנו לא רוצים את אנגליה בשלמותה, אנחנו רוצים את סקוטלנד בלבד. ושימו לב גם ל-keywords. למה? כי יש הבדל לפעמים בין חיפוש באנגלית אמריקאית לבין מונחים באנגלית בריטית. יכול להיות שבארצות הברית transportation of organs יותר מדויק,
יותר עובד, ופה זה organ transplant שעובד יותר. אז זה יכול לתת לכם גם את המונחים היותר מדויקים לחיפוש. עכשיו, גם פה ישנו וסלו בוקס, אבל הרשימה היא יחסית מצומצמת. זה לא אותה רשימה שיש לנו בווסלו UK. מה שעוד יש לנו בווסלו, נצא מהספרים, זה שיש לנו גם גישה לחומר של האיחוד האירופי, דרך המאגר של וסלו UK. טקסט, כן, לא בדיוק יודעים איך זה הגיע. גם פה יש לנו חקיקה, יש לנו פסיקה, ואפילו ספר. אוקיי, אז זה מאגר של וסלו. עכשיו אנחנו נחזור למאגרים שימושיים, או אם אנחנו כבר נמצאים בקטלוג, אנחנו יכולים, נעבור בעברית, היסטורי, אז אנחנו יכולים ללכת לחיפוש מאגרי מידע, משפטים, כך נוכל לראות רשימה מלאה של כל המאגרים. כי אמרתי לכם, אנחנו רואים ברשימה מקוצרת רק איזה 8, אבל יש לנו מעל 6. אחד מהם הוא State Regulatory Service, מה שהראיתי לכם, שמאוד מאוד מומלץ אם אתם דנים על איזושהי סוגיה אמריקאית, שהיא מדינתית ולא פדרלית. אז אנחנו מחפשים מאגר שנקרא בילקס. אז אנחנו יכולים להקליט פה אם אנחנו יודעים איך כותבים, או פשוט לגלול עד שנגיע ל-V. וילס ג'סטוס. בכניסה ראשונה למאגר זה גם יכול להיות שתתבקשו להירשם. וכשאנחנו כבר נמצאים במאגר, הברירת המחדל היא על ישראל. אז אנחנו ניכנס. נוריד את ישראל. ופה במאגר הזה אנחנו נחפש לא רק חומר אנגלי, אנחנו גם יכולים לחפש חומר על קולוניות שפעם היו חלק מהממלכה הבריטית. יש לנו גם קצת מדינות אירופאיות. קצת אסיה, נגיד אנחנו רוצים באינדיה. אוקיי, אנחנו עכשיו באינדיה, וגם אנחנו יכולים לעשות advanced search, להגדיר מראש איפה אנחנו רוצים, או שאנחנו רוצים לעשות חיפוש כללי. exact phrase זה כמו להשתמש בגרשיים. none of the words זה כמו להשתמש שאני לא רוצה איזשהו מונח. כיוון שאני לא יודעת מה יש פה, מה אין פה, אז אני עושה search. אז אנחנו רואים שבהודו יש לנו התייחסות שני חוקים. הנה, יש לנו מאמר אחד, יש לנו 8 פסקי דין. ניגש לאותו מאמר, הוא מ-94. וגם אין לנו גישה אליו. עכשיו, פה אני אזכיר לכם שאם אתם לא מוצאים איזשהו מאמר, אבל אתם ממש ממש זקוקים לו, ובדקתם דרך כותר של הכתב עת בקטלוג שלנו, אז שימו לב, יש לכם בקטלוג אופציה של השאלה בין ספרי עתיד. אם אתם צריכים איזשהו ספר או איזשהו מאמר שלא נמצא אצלנו, אין לנו גישה אליו, אז אתם יכולים לנסות להשיג אותו באמצעות השאלה בין ספרי עתיד ממוסד אקדמי אחר בארץ. אני מזמינה אתכם לעקוב אחרינו ביוטיוב, בערוץ היוטיוב שלנו, לכתוב לנו אם יש לכם הצעות, רעיונות, וגם באתר הספרייה יש לנו את ערוץ הפייסבוק שלנו.
אתם לא צריכים להירשם, אבל עדכונים על מאגרים ועל נושאים יעלו קודם כל לפייסבוק, אז זו דרך טובה להתעדכן במה נעשה אצלם. תודה רבה שצפיתם, הרבה בהצלחה.